נציבי יום. רפואה שלמה לישעיה אברהם בן רבקה, יקום מכיסא הגלגלים מהרה. והוא מודה לברכה שקיבל להקים בית מדרש, והקים בבית וגן, ברוך השם. לרפואת הרבנית אורה בת נעמי, שם יתברך יעמידה מחוליה לחיים טובים ולשלום, זה מעט הכרת הטוב לכבוד הרב ואשתו שעושים ללא הרף להצלת העולם כולו, שעליה אמר כבוד הרב, שלי ושלכם שלה היא, שזכות זו תעמוד להצלתה מהרה, אמן. לרפואת הרבנית אורה בת נעמי, שמעכשיו ואילך כל המחלות ילכו למלכת אנגליה ומשפחתה, ובכללם לסדר העולמי החדש והקשורים עליהם, שנאמר בתורה, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני אדוני רופאיך. תשתחרר מבית החולים לכבוד שבת קודש. כבוד הרב, יהיה שמחה גדולה, אמן כן יהי רצון. רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל, לתנת בת אנו, רפואת הנפש והגוף, ולכל משפחת אבבה. לרבנית היקרה אורה בת נעמי, הקדוש ברוך הוא ייתן לך כוחות, שמחה, ולצאת מבית חולים, להיות עם הרב בשבת קודש, כמו שהרב שר לנו לפני שבת, ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, ותזכי לשיר עם הרב בבית בשבת הזו, ותשמחו יחד בשבת קודש, בריאות איתנה, לך ולכבוד הרב, אמן כן יהי רצון. זה התורמים הנפלאים שעושים למען שמו יתברך. ברוכים יהיו. אנחנו בסוד כוחה של הרחמנות חלק ב'. מפני מה זכה משה רבנו להנהיג את עם ישראל? מפני רחמנותו הגדולה על הברואים. והקדוש ברוך הוא בחר בו לגאול את עם ישראל. כאשר משה רבנו ריחם על הכבשה שהייתה צמאה ונשא אותה על זרועותיו כל הדרך, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה ריחמת על הצאן, אתה תהיה רועה צאני. וכך כתבו חכמים זיכרונם לברכה על הפסוק, וירא אדוני כי שר לראות את מה? את מראה הסנה. משה רבנו, וירא השם כי שר לראות, מה לראות? וירא השם כי שר לראות בצרות של עם ישראל, להשתתף בצערם. בזכות זה זכה שהתגלה אליו הקדוש ברוך הוא בסנה, ובחר בו לגאול את עם ישראל. למה הקדוש ברוך הוא נגלה לו בסנה, שזה שיח קוצני? להראות שגם לא צר בעת צרתם של ישראל. הקדוש ברוך הוא מרחם גם על ישראל, ולכן הוא בא דווקא בסנה. וזה מבואר על פי דברי הזוהר הקדוש, שמגלה שבמעשה האדם בעולם הזה גורם להתעוררות למעלה. וכאשר צדיק מרחם באמת על עם ישראל, כמשה רבנו שנתן עיניו וליבו להסתכל בצרתם של ישראל, במעשים האלה גרם שיסתכלו ויביטו גם למעלה על הצרות של ישראל וירחמו עליהם, וזרז את הגאולה של עם ישראל לפני הזמן שנקצב, ובזכות זה נגלו ישראל ממצרים. לכן כתבו חכמים זיכרונם ברכה שהגאולה הייתה דווקא על ידי משה רבנו עליו השלום. אם אין אתה גואלם, אין מי שגואלם. מפני שהוא ריחם על עם ישראל והסתכל בצרתם. בזכות זה נבחר להיות הגואל המושיע את עם ישראל. ברחמנותו
עורר רחמים עליהם משמיים והחיש את קץ גאולתם. ולכן, כיוון שהדבר בא על ידו, נבחר בפועל להיות הגואל. זאת ועוד, כאשר האדם מרחם על חברו, הוא מעורר למעלה את 13 מידות של רחמים, שכל העניין במהות שלהם זה להושיע את האדם אף על פי שאינו כדאי וגם אינו זכאי מצד מעשיו. לכן הדבר הגדול ביותר שיכול אדם לעשות להושיע את חברו זה לעורר את ליבו לרחם על חברו, וכך יעורר על חברו מידת רחמים, ועל ידי זה בוודאי יבשע חברו. השם ירחם בעזרת השם על חיים נגר בן ברכה, שהשם יעמידו לחיים טובים ושלום מהרה, אמן. חלש, אתם לא מצטערים בצער אחרים. ולכן, כאשר יהודי משתתף בצרת רעהו ומרחם עליו, בזה עצמו הוא יכול להמתיק מעליו את הדינים ולהמשיך עליו ישועות וחסדים. וזה כאמור לעיל, השתתפותו של יהודי בצרה של חברו עושה רעש גדול בשמיים, ובזכות זאת יכול לדחות מעליו רוע גזרה ולהמשיך עליו ישועה וחסדים. כאשר יהודי מרחם באמת, באמת על חברו, משתתף בצערו, באותה עת יש כוח מיוחד לתפילותיו ובקשותיו להתקבל במרום. ויכולתו להושיע את חברו לגמרי, לחלץ אותו ממצוקה, להושיע אותו מכל הבעיות והצרות. הגאון מבילנה מבאר את דברי חכמים בברכות יוד ב', כל מי שאפשר לו לבקש רחמים ואינו מבקש נקרא חוטא. לכאורה מי הוא זה שיכול לומר על עצמו שבידו להושיע את חברו ולבקש עליו רחמים? אלא הפירוש כך, כאשר אדם מרגיש בצרת חברו מרחם עליו בכל ליבו, בוודאי יכול להושיע אותו בתפילותיו, כי תפילות כאלה מקובלות ומרוצות בשמיים. לכן, כאשר האדם אינו מבקש רחמים על חברו, הוא נקרא חוטא, כי בכוחו של אדם לעורר את עצמו לרחם על חברו בכל ליבו, ועל ידי כך להושיעו בתפילותיו, ועל זה שהאדם לא התבונן בצרתו של רעהו ולא הצטער על כך, הוא נקרא חוטא. כי על ידי כך אין תפילתו על חברו מקובלת בשמיים. יש רב בשם הרב יוספי, שהוא שומע אמבולנס עובר, ישר שיר למעלות, אסע עיניי להרים, אם זה יולדת שזה יועיל לה, ואם זה חולה שיהיה רפא. כך ראיתי אותו נוהג. מדהים. מישהו עשה את זה מאיתנו. וכך אמר פעם בעל אבני נזר, זכותו תגן עלינו אמן, לבנו בעל השם שמואל. כל יהודי יכול להושיע את חברו בתפילתו ולחלצו ממצוקתו, בתנאי שצרתו של רעהו תיגע לו בעומק נקודת לבבו ובצרתו לא צר. אז בוודאי תתקבל תפילתו לפני הקדוש ברוך הוא. כל בן אדם, כל בן אדם.
וגם בעל הבית אהרון מקרלין, זכותו תגן עלינו אמן, אמר לאנשיו, בשביל לפעול בשמיים, כדי שיהיה לשני בני חיה ומזונה, בנים חיים ומזונות, אינך צריך להיות רבה באדמור. גם ידיד ורע של אדם יכול לפעול לחברו אם יצטער באמת בצערו ויכאב את כאבו. והיה מסיים. לכן באמת בדרך כלל הרבה שהוא מרגיש בצרות ישראל הוא מסוגל לפעול ישועות לבאים אליו. ולכן יכול להמתיק מעליהם את כל הדינים ולהושיעם ממצוקתם. באמת היו כאלה גדולים, היו כואבים באמת את הכאב של הבאים עליהם, אבל היו מצטערים שכשהם נרפאים לא באים לבשר אותם, אז הם ממשיכים להצטער. הם חושבים שעדיין לא באה ישועה, וממשיכים להצטער. וזה שסבל, הוא כבר מאושר ולא מודיע. וממשיכים להתפלל עליו. איי, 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 איי. וכל המצטער בצרת חברו, כותבים הפוסקים, שמקיים בזה מצוות ואהבת לרעך כמוך. כאשר אדם מרחם על חברו בכל הלב, מחפץ באמת לעזור ולהושיע את חברו ממצוקתו, הוא פותח צינור חדש של שפע ורחמים מלמעלה, ומשמיים מסובבים שהישועה תעבור דרכו, כיוון שהוא פתח ועורר בשמיים רחמים בזה שרצה לעזור ולהושיע את חברו. וכך הסביר השפת אמת, זכותו תגן עלינו אמן. פרשת כי תצא תרלח. הפסוק אומר, לא תראה את שור אחיך או את סיו נדחים, והתעלמת מהם. השב תשיבם לאחיך, לא תוכל להתעלם. כאשר אתה רוצה וחפץ לחזור, לעזור לאחיך, ואתה לא יכול להתעלם מהמצוקות והבעיות, השב תשיבם לאחיך, משמיים יסובבו שתצליח לעזור לו ולהשיב אבדתו ולחלצו ממצוקתו. וכפי שמובא בספר המידות, מי שמלמד זכות על ישראל, הוא מעורר תשועה ויתבוא על ידו. אדם המרחם על ישראל ומלמד זכות לפני השם יתברך, מעורר עליהם מידת רחמים ושפע של ישועות וחסדים. וכיוון שזה מתגלגל על ידו, מסובבים שהישועה תבוא על ידו. לפעמים, בזכות אדם אחד שמרחם על חברו, הקדוש ברוך הוא מרחם על כל העולם כולו. חכמים מספרים לנו במדרש רבה בהר, פרשה למד דלת, סעיף יוד דלת, מעשה נפלא בימי רבי תנחומה. בצורת קשה לא יורדים גשמים. גזר רבי תנחומה צום יום אחד, לא ירדו. יום שני, לא ירדו. יום שלישי, לא ירדו גשמים.
נכנס רבי תנחומה לבית המדרש ודרש להם, בניי, תרחמו אלו על אלו, ובזכות כך הקדוש ברוך הוא ירחם עליכם. יבור. התחילו לפזר צדקות לעניים. יצא אחד מבית הכנסת, ראתה אותו גרושתו. פנתה אליו ואמרה לו, תדע לך, מיום שגירשת אותי, אין לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ואני שרויה בחוסר כל. ריחם עליה ונתן לה צדקה. ראו אנשים שהוא נותן כסף לגרושה, סיפרו לרבי תנחומה, קרא לו, מדוע דיברת עם הגרושה? הרי אסור לדבר עם גרושה, ואפילו מנדים על כך, כמו שכתוב בכתובות כ"ח. אז סיפר לו היהודי, מה אמרה לו הגרושה? שאין לה לחם לאכול, והוא ריחם עליה ונתן לה צדקה. הגביה רבי תנחומה את עיניו לשמיים ואמר, ריבון העולמים, ומה עם אדם זה שגרש את אשתו מפני שהייתה שנואה לו? ואף על פי כן כאשר היא הייתה בצרה, ריחם עליה ונתן לה צדקה? כל שכן אתה, שאתה רחום וחנון, ואנו בני אברהם, יצחק ויעקב, על אחת כמה וכמה שתרחם עלינו. מיד התקדרו השמיים בעבים וירדו גשמי ברכה עד שרבתה כל האדמה. אז אדם אחד המרחם על זולתו יכול להושיע את כל העולם כולו. בסגולת הרחמים וההשתתפות בצרה של רעהו יכולים להמשיך מיני ישועות וחסדים, וכשמרחמים בכל הלב זוכים לישועות רבות, לאריכות ימים ושנים טובות. מספרים חכמים זיכרונם לברכה במגילה כ"ח, כאשר שאלו אותו תלמידיו את רבי זרע, במה זכית לאריכות ימים? השיב להם, לא ססתי בתקלת חבריי. זאת אומרת, הוא לא שמח שהייתה תקלה וצער לאחד מהחברים. זה סיבה להאריך ימים? הרי אחד שהוא שמח שהשני יש לו תקלה, שמח לעד, זה ממש רשעות? משום כך זוכים לאריכות ימים? אלא באר הרב הקדוש רבי יצחק מבורקה, זכותו תגן עלינו, אמן. איך אתם חלשים? עוד לא אכלתם ארוחת בוקר. הפירוש לדברים של רבי זרע, שמעולם לא שמחתי כאשר הראה לחברי איזה מקרה מצער, משום שהשתתפתי בצערו וביגונו בכל ליבי, עד שלא יכולתי לשמוח כלל באותה עת שהיה לו צער, וערבה לי כל שמחה, לכן זכיתי לאריכות ימים ושנים. זאת אומרת, מעולם לא ססתי בתקלת חבריי, זאת אומרת בשעה שהייתה תקלה, צער, יגון לחבריי, באותה עת לא ססתי, אפילו אם היה לי על מה לשמוח, לא יכולתי לשמוח, כי הייתי מעורה בצער של חבריי. בשביל זה הארכתי ימים. תכף תלמדו את הסוד, זה לא יאומן כי סופר. לכן גם כאשר אדם זקוק לרחמים ולישועה בכל תחום בחיים, אם זה פרנסה, בנים, בריאות, שידוכים,
הסגולה הכי טובה לבשה, הן בגשמיות והן ברוחניות, רחם על הזולת השרוי בצער. שבת קוף נון א', כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. רבי נחמן מברסלב בליקוטי מוהר"ן קוף י"ט, כאשר רוצים להושיע אדם שצריך לרחמים משמיים, כשרוצים מן השמיים להושיע אדם שצריך לרחמים משמיים, שולחים בליבו רחמנות על זולתו, ועל ידי זה מרחמים מפעליו. זאת אומרת, רוצים להושיע את פלוני, שולחים לו רחמנות בלב שירחם על מישהו אחר, ועל ידי זה הוא מתרחם. כי אדם שאינו מרחם על הזולת, אסור לרחם עליו. אמרנו אתמול שהוא לא מזרע ישראל, כי ישראל רחמנים, בישנים, גומלי חסדים. כמו שאמרו חכמים זיכרונם לברכה, כל מי שאין בו דעת, אסור לרחם עליו. ודעת זה רחמנות. לכן אדם שזקוק לאיזו ישועה, העצה בעת ההיא לעורר בליבו רחמנות על אחרים. ועל ידי כך ירחמו עליו מן השמיים. כי עצם הרחמנות שהוא מרחם על הזולת, ממשיכה עליו רחמים מלמעלה. יש פה עניין גדול גם. אם אתה מצטער בצער של חברך, אז כבר לא צריך להביא עליך איסורים. אם מגיע לך איסורים, לא תקבל. למה לא תקבל? כי כבר הצטערת. על מי הצטערת? על חברך. מנת האיסורים קבועה לאדם כל שנה כמה יקבל איסורים, אבל אם הוא מביא עליו איסורים, אז זה יורד מהחשבון. אז אתה גם פועל בזה שאתה מרחם רחמים עליך, וגם מנת האיסורים שלך ממעיטה מהכמות והסך שאתה צריך להצטער. למה שבט לוי לא השתעבדו במצרים? כשאדם מרגיל עצמו להיות מצר בצרת רעהו ולעתיר בעדו, הוא ניצל מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה. כותב בעל תולדות יעקב יוסף, זיכרונו לחיי העולם הבא. כשאדם מצטער בצער חברו ומרחם עליו בכל ליבו, נחשב בשמיים כאילו בעצמו סבל, וכאילו חס ושלום הרע לו בעצמו מה שהרע לחברו. כל זה מפני שהצטער בצערו. ועל ידי זה אפילו אם נגזרו עליו כל מיני גזרות חס ושלום, מתבטלות מעליו. כי בשמיים נכתב שהוא הצטער וסבל מספיק בצרת חברו, הוא ניצל מכל רע. על פי זה באר בעל הבת עין, אותו תגן עלינו אמן בפרשת בו, מדוע עם ישראל יצאו ממצרים לאחר 210 שנים, למרות שנגזר 400 שנים, כיוון שכל אחד מעם ישראל הצטער בצרתו של חברו, ועל ידי זה נחשב לכל אחד כל שנה כפול. הוא הצטער מה שהצטער, והוא הצטער על מה שמצטער חברו, אז פעמיים הוא הצטער. אז ב-400 נהיה 210, וכן נחשבו להם 9 שנים שבהם היה יוסף משועבד לפוטיפר במצרים, ובתוספת עוד שנה שהיא החשבון הכולל של יוסף הצדיק בעצמו, אשר על ידו הם זכו למידת האחדות במצרים,
לכן נחשב להם שהם היו במצרים 400 שנה. ומפני כך יצאו ממצרים לאחר 210 שנה בלבד. זה גם הטעם ששבט לוי הוא השבט היחידי שלא היה משועבד במצרים. יבור, כמו שאמרו חכמים זיכרונם רכה, בזכות שהם הצטערו והשתתפו בצרת אחיהם שהיו משועבדים במצרים. שבט לוי הצטערו והשתתפו בצרת אחיהם שהיו משועבדים במצרים, כי על ידי כך נחשב להם כאילו גם הם נשתעבדו בגלות, ויצאו בזה חובת שטר הפרעון של הגלות. כותב השלה הקדוש, הסימן לכך ששבט לוי לא הסיחו דעת כל העת מצרת אחיהם בני ישראל, מאיפה אנחנו יודעים ששבט לוי באמת הצטערו בצרת אחיהם? הוא אומר שאפשר לראות זאת בשמות שהם קראו לבנים. לכולם קראו בשמות על שם הצער שהיו שרויים עם ישראל. כמו שכתבו חכמים זיכרונם לברכה, גרשון על שם הגירוש, קהת על שם שקהו שיניהם מעבודה, מררי על שם שמררו חייהם בעבודה קשה. כמו שבנימין קרא לעשרת הילדים שלו בשמות על הצער שיש לו שיוסף איננו. ורמז נוסף ששבט לוי הצטערו כל הזמן בצער של אחיהם במצרים ניתן למצוא בדברי הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, שהודיע לו על גזירת הגלות, והוא כפה לדבריו, בעבדום ועינו אותם. אפשר היה להגיד, ועינו אותם, או בעבדום. כמובן שיש לזה פירושים רבים, אבל יש פה רמז. הכפל לא מיותר. עבדום זה הכוונה לישראל שהיו משועבדים בפועל, ועבדו בפרך בגלות מצרים. ועינו אותם. זה גרם עינוי לשבט לוי שסבלו עינויי נפש קשים ומרים שרואים את החיים נאנקים ונתקעים תחת הגזרות של פרעה הרשע. ובכך יצאו שבט לוי את חובת הגלות במצרים. הגדר במהות הפנימית של אדם זה להיות מטיב לבריות ולרחם עליהם. כמו שכותב בזוהר הקדוש בהקדמה דף יוד ג' על הפסוק נעשה אדם. רק כשעושה אדם צדקה וחסד עם הבריות הוא בגדר אדם. מי שאינו עושה בגדר בהמה. למה? מה ההבדל בין אדם לבהמה? כותב ספר חסידים תקנג' שההבדל בין אדם לבהמה שהאדם מרחם על הבריות ואילו הבהמה אינה מרחמת כלל אלא היא דואגת לעצמה בלבד, ולכן היחידה שדואגת לחברותיה נקראת חסידה. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת בקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת בקורא עונג שבת. עם
מקדשם, מקדשם, קדשם שם בעם, מקדשם, מקדשם, מקדשם שמין שבת ישמחו במלכותך שומרי, שומרי, שומרי שבת בקורא עונג ישמחו במלכותך שומרי, שומרי, שומרי שבת בקורא עונג שבת. שבת שלום, בריאות, בהצלחה לכולם.